ממש תודה על הדברים האלה. טוב, הצטרפו אלינו אורחים נוספים לשולחן. הפסטיבל הבינלאומי, באמת בערד, נכון? פסטיבל כמובן שדוקטור מיכל טל, את יזמת והגיד, ספרי לנו קצת עליו. נכון. למה דווקא ערד? אז הסיפור... רק לפני למה ערד, ספרי לנו על הפסטיבל קודם. אז הפסטיבל הפסנתר הבינלאומי לפסנתר בערד, פיאנו פסט ערד, זה השם המלא שלנו. אנחנו נוסדנו לפני 3 שנים. כן. ובפסטיבל הזה, שהוא הפסטיבל היחיד לפסנתר באזור הנגב, באזור הדרום, אנחנו נקיים שיעורים, כיתות אומן, קונצרטי גלה עם התזמורת. פסטיבל שמתחיל כבר ב-25 ביולי, ממש לקראת סוף החודש הזה, ובין המשתתפים בפסטיבל גם אמיר ורמוט, בן 16, פסנתרן, אבל לפני שהוא פסנתרן, קודם כל אתה פסנתרן, אבל גם מפונה מלימן שבצפון. ספר לנו קודם כל על 9 חודשים שעברו עליך. אז ככה, בתחילת המלחמה, כל החודשיים הראשונים בעצם כמעט ולא התאמנתי, הרי לא היה פסנתר. הייתי צריך ללכת לפה, לחפש פסנתר, ללכת לשם, אבל בעצם... בעיקר האתגרים הם על לחפש פסנתר, או בכלל קודם כל לחזור למסגרות לימוד חדשות? העובדה שהבית שלך זה כבר לא בית, זה בית מלון. לא, אנחנו כרגע שוכרים בית, אבל העניין הוא שזה באמת היה גם אתגר נפשי לנגן בכל המצב הזה, ופשוט ניסיתי לעזור כוחות ולמצוא את האור שלי במוזיקה. וואו, תספר לי מה זה הפסנתר בשבילך. מה? הפסנתר בשבילך, נגינה על פסנתר. זה כמו ריפוי הנגינה, כי אתה מנגן ואתה מרגיש שהבעיות שלך מתעופפות ככה, ואתה יכול פשוט להמשיך בחיים. זה ממש נותן אור בתקופה כזאת. וואו. קודם כל לשמוע אותו, דוקטור מיכל טל, זה מרגש. מאוד מרגש, ועוד הרבה ילדים כמו אמיר, מכל קצוות הארץ, יגיעו לפסטיבל הזה בערד, ויחוו חוויה גדולה, ויזכו לשיעורים וכיתות אומן עם מורים מחול ומהארץ. מורים מחול מגיעים, ואת מביאה אותם עד ערד. מה יש בערד שאנחנו מפרחים שם את השממה ואת המדבר? אז קודם כל בערד יש קונסרבטוריון ומתנ"ס נהדר שמוביל אותו און כהן, שהוא השותף שלי לצוות, והצוות שלנו כבר עושה את זה כמעט 3 שנים. אנחנו באמת מביאים מורים ואומנים גדולים מרחבי העולם, וגם בסינפונייטה הישראלית באר שבע היא השותפה שלנו. אנחנו מקיימים גם תחרות לנגינת קונצרט. יש גם 2 קונצרטים מיוחדים שיוקדשו לזכרם של ענר שפירא ויותם חיים, זכרם לברכה, שזה בהחלט מרגש וחשוב. אמיר, קודם כל תראה לי את הידיים שלך, אני צריכה לראות ידיים של פסנתרן ואיך אני... איזה צבאות, מה זה? זה הכל. אז איך בכל זאת, אני מתארת לעצמי שהפסנתר לא עבר איתך מלימן לבית הסחור, איך בכל זאת מנגנים עכשיו ושומרים על הקשירות? בעצם הבאנו פסנתר חשמלי בבית, במהלך רוב המלחמה ניגנתי עליו, ועכשיו אנחנו שוכרים פסנתר בבית שלמזלי אני יכול לזכור ולעשות רעש. איזה יופי. אז אני אאחל לכם המון בהצלחה בפסטיבל. תודה רבה שהייתם כאן. חלקתם איתנו באמת. תודה רבה. ואני מתארת לעצמי, אני טועה, אני לא רוצה... אתם מנגנים על פסנתר? אני על כינור. על כינור, וואו. אבל הילדים שלי, ואפרופו הריפוי, אני יכולה להגיד לך שהקטן שלי הוא מנגן על פסנתר. עילוי חיים שלי בה, אבל מה שהוא אמר כל פעם, במיוחד בהתקפות ובהזקות, אנחנו תושבי דרום, באשדודים, אז הוא היה רץ לפסנתר, כל פעם שמשהו עובר בו זה ריפוי בשביל הילדים האלה. אז אני יודעת כמה זה חסר לך, ואני שמחה שזה הגיע אליך סוף סוף, ואני בטוחה שאמא יושבת בבית ומתמוגגת. רוח. שי? אצלי הכישרון המוזיקלי הגיע מאשתי, אז הילדים הם 2 מנגנים על פסנתר, 1 גם זמר, אבל אני מקשיב. אתה מקשיב, זה גם חשוב. אני מנגנת בכינור, ואתה תוהה, אני יודעת, כישרון אני לא. אז אנחנו נמשיך לדבר על מה אני לא מנגנת לצורך העניין, אבל אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה אחריה, גם לצאת לטיולים בצפון, שאפשר ורצוי לעשות דווקא עכשיו, בלי שום חשש, ועל רקע עומס החום מטורף, איך שומרים על האור שלנו, לא פחות חשוב, הפסקה קצרה וחוזרים. מודע
האחת היא אורית